הבאתי לרב ספר. כתב יד, צילום של כתב יד. אומרים לה שלאשכנזים אין קמעים ואין סגולות. זה ספר מלפני כמעט 200 שנה, מתלמידים של הבעל שם טוב. קבלה מעשית. חיביתי אילן. חיביתי. ברוך, יש לו כוס קידוש של בעל שם טוב. אמיתי. אמיתי. מה מיוחד בה? בעל שם טוב. אנחנו מקרים. לא, אני לא מבין, הרבנית ביקשה שני צעדים אחרים. גם יש לו כוס. אמר לקרב זקן. אז בחתונות שלו, הוא תופס בידו, הגויים פשוטים. אני אמרתי, אני לא יודע. אני מברך ביד שלי. אמר לי ככה, לך אין פח שתגנוב. יותר חשובה הברכה על היין שבתוך הכוס יותר מאשר הכוס עצמה. זה מתנה לרב הספר. הרב, יש לנו, ברוך השם, במכון, ספר, הכתב יד של רבי חיים ויטל, הספר רפואות, מה שהבאנו לרב בזמנו, ויש לנו, ברוך השם, בן אדם שרוצה להחזיק את הספר הזה בשביל להפיץ את התורה שבפנים. אם הרב יוכל לברך אותו, קוראים לו דוקטור מוהדב בניו יורק. יוסף מוהדב. יוסף מוהדב. טרפו. טרפו. חלבי. מי יכול? לבנון. אבל אלה גם כן מחלב. כן. הם באו מחלב בדרך כלל. כולם ירדו ללבנון לעשות כסף. שם שחוד. איווה. יש כנראה את הניקודים של שם השם. במחילה. הניקודים של שם השם. אילן, אתה לא צוחק שם בסדר. נתתי לו שוחד. נתן שוחד זה? איפה שראיתי. איזה משחק. הרב לא אמר לי שמה שמעתי. מאוד יפה. מאוד יפה. זה היה בשביל הרב מתנה. שהרב ייתן ברכה הרב יברך את דוקטור מוהדב, שהוא עוזר לו להוציא את הספר של רבי חיים ויטל. תגיד לו את השם, נו. תמסרו לי, שלום. ימסר בעזרת השם. טוב, רבותיי. סליחה. דני, רק חזקים וברוכים. בסדר, כולם קבלו. דני, סגור כבר, רק שם. אתה רוצה שאני אבוא לצד השני? שנייה, בחייכת רוני. אתה לוחץ פה. רוני. רגע. רק ברכה. בסדר.